ממשיכים ומענים אותי לאורך כל היום עם זמזום עוצמתי, זמזומים עוצמתיים ופוגעניים בתוך המוח. פה כל מיני דברים שהם שמו לי, קרינה על הפנים כל הזמן מגרד ודקירות וכאבים בעברי הגוף שציינתי, ולא החלפתי בגדים בגללם כבר איזה 3 או 4 ימים ולילות, הכל נדבק לי לגוף. אותו דבר גם לא התגלחתי, לא שום דבר, ימח שמם ושם זכרם. בהמשך לכך שמונים ממני את כל שאר הדברים, וגם מונים ממני גם תפקוד תקין, כמו מקלחת, גילוח, שינה, דברים אחרים מינימליים ובסיסיים שיש. ואיך שאני מדבר עכשיו, דקירות בגב בצד ימין למעלה, כאילו יש להם איזשהו רישיון לעשות לי איזשהו סוג של דקירה בקצה הציפורן אפילו. ימח שמם, אז הם עושים לי עוד בגב, ימח שמם ושם זכרם. ממשיכים בעזות המצח שלהם, לא חוששים ולא מוטרדים לנוכח כל מה שתיארתי. והשעה 6:53, 6 באפריל, חג פסח שנת 2023, יום חמישי, יימח שמם ושם זכרם.